מוכנה? אצל מי? ידד. אוקיי, איתני, אתה בגיל 4. נלמד היום להתגלח. יש לכם קצת לנו רעש. מה שעושים, מערבבים את זה ככה. עושים שייק שייק. מוציאים קרם. עושים קרם ככה עם הידיים, אתה רואה? ככה. שמים פה על הפנים. אני צריך לשים פה קצת. יופי. שיהיה לך טוב טוב. הנה, ככה. וככה. וגם על השפם. תראה, אתה תתגלח. גם על השפם נעשה לך. אוקיי, תראה לי. נראה מה עשינו את זה טוב. יופי. ידד, תסתכל עליי. עכשיו אני אפתח את המים. ותגלח את עצמך בבקשה. יופי. זה לשטוף. אני אפתח יותר שזה לשטוף את זה. יופי, כל פעם תוריד ותשטוף. יפה מאוד, במשיכות, יפה. כל השערות בפנים להוריד. כל הכבוד. יפה מאוד איתן, אתה ממש מתגלח יפה. יופי. הכל. למשוך את הסכין גילוח. יפה מאוד. כל הכבוד איתן, איך אתה מתגלח יפה. גם את השפם. יופי, למשוך למטה, יפה מאוד. כל הכבוד. תיזהר לא לחתך. יופי. יפה מאוד. שטוף, תוריד את השערות ואת הסבון. כשאתה מרגיש שסיימת, תגיד לי ואנחנו נשטוף את מה שנשאר. יפה, עשית עבודה טובה? כן? כל הכבוד לך, כל הכבוד איתנו. ממש, תסתכל עליי נראה. איך אתה מגולח יפה. וואו. נראה עוד הפעם, תסתכל עליי. יופי, את הסוף צריך לשטוף, מאמי. בסדר? עוד נשאר לך שערות? כן? אוקיי, מאמי. אתה מתגלח כל כך יפה וכל כך חלק, שזה נראה כאילו יש לך עור של ילד בן 4.
תראה לי. יפה מאוד. אתה חושב שעשית את זה טוב בשביל העבודה בפעם הראשונה שלך? כן? תגיד לי. וואו, כל הכבוד. עכשיו שמים את הסכין גילוח בצד. יפה.